כתוב ככה. שנו חכמים בלשון המשנה. ברוך שבחר בהם ובמשנתם. רבי מאיר אומר, רבי מאיר אומר, כל העוסק בתורה נשמע זוכה לדברים הרבה. איזה דברים? הרבה. לא הזכיר מים. ולא עוד, אלא שכל העולם כולו כדאי לו. מזכיר עכשיו הרבה דברים. עיקר הריח, אהוב, אוהב את המקום, משמח, מלבשת לו ענווה ויראה, ונהנים ממנו עצה ותושייה, ונותנת לו מלכות וממשלה. אבל לא הזכיר מים. רגע. הזכיר? מה קראתי עד עכשיו? לא הזכיר מים, אז... אבל הלכה משנה ד', שאלות בסוף. משנה ד', עכשיו תגידו לי אתם, כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, ועל הארץ תשאל, וחי הצער תחיה, חי הצער ככה, צריך לעשות לו מוסר, צער חי בצער, ובתורה אתה עמד. משנה אחרי זה כתוב, גדולה תורה יותר מהכהונה, גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה, בעולם הזה ובעולם הבא. שנאמר, רפאותי לשריך, חיים הם למוצאיהם ולכל בשרו מרפא. אז רגע, אני לא מבין. בהתחלה אתה אומר, כל העוסק בתורה נשמע, נוכל לדברים הרבה. יהיה לו. אחר כך, כך היא דרכה של תורה. פת במלח, מים במשורה, נשאל על הרצפה. אפילו לא על ספסל בתחנה מרכזית. על הרצפה. אחר כך אתה אומר לי, משנה אחרי זה, גדולה תורה, יוצא מן הכהונה. גדולה תורה שנותנת חיים לעושה בעולם הזה ובעולם הבא. אחר כך, רבי שמעון, הנוי והכוח והעושר והכבוד, נאה לצדיקים ונאה לעולם. שנה אחרי זה, רבי יוסי בן קיסמא אומר, פעם אחת הייתי מלך. בדרך פגע בי אדם אחד, עזרתי לו שלום, אמרתי לו, אפילו אתה נותן לי 1,000 דינרי זהב, לא דר אלא במקום תורה. אז לא, לא צריך, לא צריך את הכסף הזה. אז אני לא מבין. המשנה, כל משנה אומרת משהו אחר מהמשנה שקודמת. אתה אומר, תעסוק בתורה, זוכה לדברים הרבה. אחר כך, לא, מים במשורה. אחר כך, גדולה תורה, נותנת. אחר כך, לא, לא צריך, זה 1,000 דינרי זהב. נאה לצדיקים או לא. אבל עוד דבר, רבי שמעון בר יוחאי, כולנו מכירים את הסיפור הידוע. רבי שמעון בר יוחאי, אחד התלמידים שלו הלך לחוץ לארץ. חזר מחוץ לארץ עם כל מיני זה, והתלמידים, החברים שלו ראו אותו, וגם אנחנו רוצים למחרת לקח אותם רבי שמעון לאיזה טיול. תארו לכם, היה לוקח אותם פה לוואדי, ורבי שמעון אומר, בקעה בקעה, התמלאים בדינרי זהב. כל הוואדי מתמלא בשטרות של 200. כל הוואדי, בוכתות כאלה. שטרות, מלא. והם באים לקחת, רבי שמעון אמר להם, תיקחו כמה שאתם רוצים, אבל תראו, מי שלוקח פה, על חשבון העולם הבא שלו. לא מבין, אבל אתה אומר, הנוי והעושר, נאה לצדיקים ונאה לעולם. נו, אז יאללה, תעשיר את כולם. איך זה? פירוש הוא כזה. השאלה היא, מה המטרה שהאדם עושה? מה התכלית? מה התכלית שהאדם עושה? אומרים שהיה פעם איזה עשיר אחד, היה גם כן ליצן גדול. יום אחד הוא יושב בשוק, ועל ליד החנות שלו, ודעתו ככה הייתה בדוחה עליו, בדיחה לדעתי. הוא ככה יושב מבסוט, והוא רואה מהעבר השני של הכביש, שזה עני, מסכן, אחד מהעניים הגדולים שבעיירה, ערך ככה, צולע על ירחו, פרצוף חמוץ, עצוב. חליט ככה לצחוק על חשבונו. אז הוא קורא לו, זרח, בוא. אומר לו, מה קרה? לא היה לו כזה עצום, זה. הוא אומר לו, מה אני אעשה? הוא רואה שהעשיר דורש בשלמה, אמר למה לו, אולי יסדר לי פה כמה רובלים. אומר לו, למה אתה כזה עצום? הוא אומר לו, מה, תראה, כמה ימים, כל מה שאני אוכל זה רק שאריות של חתולים מהברחוב. תבין איפה המצב שלי. אומר לו, נו, וזהו, זה כל הדאגות שלך? אומר לו, לא. נו, אבל מה אני עושה עם זה? אמר לו, טוב, כמה עולה כבוסה של לחם? כיכר לחם, 5 שקלים. נו, 5 שקלים. הלאה, מה עוד? הלאה, 5 שקל. מה אני יכול? אני יכול לאכול את זה לבד? משהו. למרוח את זה בחומוס, קצת זיתים.
אומר לו, טוב, נו, עוד כמה, עוד 10 שקל, 15 שקל. אומר לו, לא, נו מה, אבל תראה את הבגדים שלי, כולם סמרטוטים, נקבים, נקבים, חלבים, חלבים. לא יכול ללכת עם הבגדים האלה, מה זה זה? אומר לנו, כמה עולה הבגדים שלך? צריך לראות לך עוד בגדים, 200 שקל? נו, 215 שקל. הלאה, מה הוא? הוא מבסוט. הוא רואה שהגביר עושה איתו חשבון, אומר, באמת, הוא הולך לסדר אותי סידור מלא. אומר לנו, מה הוא? אומר לו, אל תשאל, בני הבית שלי גם רעבים. אומר לנו, כמה עולה פיצה משפחתית? פיצה זוגית, כמה עולה? עוד 100 שקל? הלאה, 315 שקל. מה הוא? אומר לנו, כן, אבל צריך קצת לדאוג להם לבגדים גם. טוב, עוד 200 שקל, הלאה, 515. מה הוא? אומר לו, קצת פינוקים, קינוחים, 600 שקל, בסדר? אומר לו, לכל הדעות. אומר לו, אז תדע לך מהיום, יש לך דאגה אחת בראש, להזיק 600 שקל. הדאגה, התכלית שבן אדם תופס את הדברים, זה היה כאילו הגרעין המרכזי, הנקודה המרכזית, מה היא? רבי שמעון בר יוחאי באמת אומר, תדע לך, הנוי והעושר והכבוד, זה טוב לצדיקים, אבל אתה יודע בשביל מה? בוא נראה באמת אם זה מעניין אותו, אם זה עומד לו בראש או לא. אם זה לא עומד לו בראש, אז זה היופי של הצדיקים. רבי, רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, היה עשיר גדול, אבל לפני שהוא נפטר, הרים 10 אצבעות, אמר, לא נהניתי מהעולם הזה באצבע קטנה, אבל היה עשיר גדול. זה היופי של הצדיקים. הוא עשיר, אבל זה לא מעניין אותו. רב עובדיה, בתחילת ימיו היה עני מרוד. בסוף ימיו, זה, אנשים היו מוכנים לשפוך כסף, כמה ש... רק תדבר. זה לא מעניין אותו. מה, לא מעניין, איזה רכב תביא לו, איזה... זה לא מדבר אליו. סיפר לי אחי, שסיפר לו את הסיפור הזה, מישהו שהיה נוכח בחדר. לפני כמה שנים, אתם יודעים, הכלכלה בארצות הברית קצה. נהיה להם שם הכלכלה בקוף. בא גביר, אחד מהעשירים הגדולים, בא לרב חיים קניאבסקי, בבני ברק, ואמר לו, הרב, תראה, בן אדם שנופל מקומה ראשונה, אז אולי נשבר לו הרגל. אדם שנופל מקומה שנייה, יד ושבר יד ושבר רגל. אדם שנופל מקומה 17, כבר לא לוקחים אותו לבית חולים, ישר לבית העלמין. ככל שהנפילה גדולה יותר, גבוהה יותר, ההתרסקות. אז הוא אומר לו, אתה יודע כמה נדל"נים יש לי, כמה העושר שלי, והוא מפחד על החיים שלו. הוא עומד לקרוס, והחברים שלו כבר בצניחה. הרב, מה לעשות? אני צריך הצלה דחופה. אז הוא אמר לו מה שאמר, בירך אותו, ושלח אותו לחיים טובים ולשלום. אותו גביר, לא רק שהוא לא נפל, הוא עוד הצליח לעלות. הוא בא אחרי שהמשבר עבר, בא לרען קניאבסקי, אומר כבוד הרב, אני מודה לך מקרב הלב על הברכה, על העצה, נהנה ממנו עצה ותושייה. חילקתי צדקות כמו שצריך. עכשיו אני רוצה לתת לרב משהו. הוציא צ'ק, כותב, צ'ק בנקאי, כותב $1.5 מיליון, תלש לפקודת הרב חיים קניאבסקי, ומגיש לרב. הרב אומר לו, אין לי מה לעשות עם זה. אומר לו, הרב, זה משהו צנוע ממני. הוא אומר לו, אין לי מה לעשות עם זה. מישהו שהיה שם סיפר את זה לאחי. זה העושר, נאה לצדיקים. אתה נותן לו, אין לו מה לעשות עם זה. יכול לתת עם זה לפרנס אלמנות, יכול לחלק, לפתוח כוללים, לפתוח בית תמחוי, יכול הרבה דברים. תעשה את זה אתה, אני רוצה ללמוד. לי אין מה לעשות עם זה. אז איך אתה מסביר את זה שהם כל פעם מבקשים מניקת הבקבוק הזה וקנו אותו ב-100 שקל? זה לא הוא. שלא. אז זה בשביל הבקבוק. גמח שלו. זה לא גמח שלו. מה זה? אתה שם את התמונה שלו. לא. לא תמיד אתה. ברור, אני סתם אומר, אם היה לוקח את הסכום הזה, היה לו יותר קל להחזיר את המידע החכמים שלו וכל זה, לא? טוב. לא, זה ודאי ככה, יש לו גמח שלו. זה ודאי שזה לא. אם היית שואל אותי, הייתי לוקח. יש לו מזל שלא נפל עליך, מי טוב לך בכלל?
מהגדולי הדור שהיו, הראש שלהם היה תלוש על הרב עובדיה אומרים שהוא היה לומד ביום שישי והבוקר עד כניסת שבת ואשתו הייתה שולחת לו אוכל וכמה פעמים ראתה שהצלחת ממש ככה מנגיע אותה עד הסוף אז תפלא, אמרה, עד כן ככה הוא רעב נוסיף לו עוד ראתה שהיא מוסיפה עוד וגם הכל, הכל ככה, כמו שמנגבים, היו הלכם את כל הצלחות, לא נשאר, פירור לא נשאר. תפלא, זה בעלה כזה שמם, הרב עובדיה, מעלה לו את הלימוד, אבל אני רואה, הכל נקי, צוחצר. פעם, שלחה את הגבאי שלה בית הכנסת, תראה, מה קורה שם, עד כך הוא רעב, מה הוא עושה, תענית, כל השבוע הוא לא אוכל. הלך, מה הוא ראה? היא מניחה לו את האוכל. הוא יושב ללמוד, עסוק. שני חתולים טפסים על השולחן, אוכלים את כל האוכל והוא לא שם לב בכלל והיא שואלת אותו, אכלת? כן, אכלתי, לא מעניין אותם זה מה שחז"ל לימדו אותנו באמת, כך היא דרכה של תורה אתה תדע לך, אני לומד תורה בכל מצב לא מעניין אותי, יש, אני לומד תדע לך, אם אתה עושה כן אם אתה באמת ניגש מתוך מחשבה כזאת אני לומד בכל מצב בארץ לא זרוע, אני אשב ללמד, אז גם אם אחר כך יהיה לך נוי, וגם אם יהיה לך כוח ועושר, נהל הצדיקים ונהל העולם. זה בסדר. זה אדם כזה, אין בסדר. נזכה בעזרת השם לקבל את התורה, לקבל כוחות חדשים, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתו באהבה. ונזכה בעזרת השם שכמו בימים ההם, בזמן הזה, שהיה רפואה לכל מי שעמד בפני מעמד הר סיני. כך גם אנחנו נזכה בעזרת השם לרפואה ולישועה לכל מי שצריך, בכל, מכל, כל. בעזרת השם יתמלאו כל משאלות לבכם לטובה ולברכה. יזכו לשנים רבות, נעימות וטובות.